יש לי בשורה ממש משמחת. קיבלתי תפקיד ראשי בסדרה בכאן 11, שזה ממש מטורף. פשוט כאן 11 לא יודעים את זה עדיין. אני אסביר. למי שלא יודע, אני שחקנית, ועכשיו תשאלו בטח, איפה שיחקת? אנחנו לא מכירים אותך משום מקום. אז זו השאלה הכי מעצבנת בעולם, כי שחקנים מאוד מאוד עובדים קשה על אודישנים, ואת רוב האודישנים הם לא מקבלים. עשיתי מאות אודישנים בחיי, אם לא אלפי. רגע. קיבלתי כל כך הרבה לא, ואז כמעט כן ושוב לא, וכמעט כן ושוב לא. מאוד מתסכל. אז נפלה בחלקי ההזדמנות לצלם פיילוט. זה בעצם אומר שאנחנו מצלמים את הפרק הראשון של העונה הראשונה, ואז כשהפרק מוכן מתחילים להציע את זה לכל מיני ערוצים, בתקווה שמישהו יקנה. אני לא יכולה לספר לכם יותר מדי על מה התפקיד. אני רק אגיד שזה תפקיד ראשי שמאוד מאוד מאוד מאוד